ברוכים הבאים להחלטה, הפודקאסט מבית N12 ביזנס בשיתוף דן & ברדסטריט. אני לילך אשר טופילסקי, והיום איתנו האיש שהפך את הקולנוע הישראלי מתעשייה קטנה ומוחלשת לממלכה תרבותית וכלכלית. הנער מדימונה, שחלם על המסך הגדול, הקים יחד עם אחיו, ליאון, זיכרונו לברכה, אימפריה שלמה, מבתי הקולנוע הראשונים בפריפריה, דרך יונייטד קינג, שהחזירה את הקולנוע הישראלי לקדמת הבמה, ועד סינמה סיטי, שהפכה את הבילוי בקולנוע לחוויה שלמה. שלום, משה אדרי. שלום, שלום. מעכשיו, אדרי. 60 שנה של חלומות. 60 שנה של חלומות בשתי שניות של פתיח. שהתגשמו. אבל תכף נרחיב את זה. כן, כן. יש בכלל קולנוע בישראל? קודם כל, בטח שיש. אנחנו ב-19 מכרנו 20 מיליון כרטיסים. 20 מיליון כרטיסים. שזה לא רע. ועכשיו, בגלל הקורונה והמלחמות, אז ירדנו ל-14-15, אבל הקולנוע חי, נושם, בועד, ואני נורא מאמין בו, ועדיין ממשיכים להשקיע, והבאנו בסרט אחד לשחרר את שוליסן, 1.5 מיליון צופים, זה דבר מדהים, זה משימה בלתי אפשרית. הגעת למספרים בקולנוע הישראלי שהם אחרים לגמרי, איך אתה מגדיר היום את הקולנוע הישראלי? השקעות, בסוף זה כסף. כסף? משקיעים וחושבים נכון. הלכנו על נישה קומדיות, שזה היה חסר, היו בשנות ה-70 מלא קומדיות. יהודה ברקן. כן, צ'רלי וחצי, חגיגה בסנוקר, אסקימו לימון, גבעת חלפון, זה נגמר, ועכשיו שהחזרנו את זה בחזרה, אז הקולנוע חזר, אנשים מחפשים לצחוק, ואם הקומדיה היא טובה, אז הקהל מגיע. וזה מה שאנחנו, זאת העבודה שלי. מעניין שזה עשה את השינוי, שדווקא בתקופה כזאת שיש לנו כל כך הרבה מצוקות וצרות והתמודדות. יש ירידה גדולה מאוד בכל העולם. הצלחתם להביא כל כך הרבה אנשים לקולנוע. כן, אנחנו גם שומרים ומשתדלים, בסוף משקיעים הרבה כסף בזה, ואנחנו נורא מאמינים, וכשעושים סרטים מצליחים, בסוף מצליחים זה אחרי שמוכרים את הכרטיסים, לא לפני. זה בעצם הסרט הישראלי הכי מצליח? הכמות הזאת? לשחרר את שולי 2, זה לדעתי, כן, הכי מצליח. אסקימו לימון היה בראש הטבלה, ואחרי זה לשחרר את שולי, והיום, אז כשזה היה, לא היה טלוויזיה, לא היה כלום, היום יש לנו תחרות מטורפת, וקשה להביא קהל לבתי הקולנוע, אנחנו מתאמצים, וכשיש דבר טוב, במיוחד הנוער, זה סרט לילדים ולמבוגרים, וזה מה שהביא את 1.5 מיליון צופים, ואנחנו נמשיך, אנחנו נעשה את המקסימום. אבל אתה יודע, להביא היום אנשים לקולנוע, זה באמת, אני הייתי בטוחה לפני כבר לא מעט שנים, שזה מת, אתה יכול לראות הכל בבית, יש סטרימינג כמו שצריך. תראי, אנחנו ב-2000, לפני קצת, ב-98, כשאחי ליאון יזם את הרעיון להקים את הסינמה סיטי, אז אני זוכר שעשו לנו צרות בבנקים, ומשקיעים לא היו, ואנחנו מענו במיוחד. בבנקים אחרים, לא אצלי. לא אצלך, אז לא היה קל, וכולם אמרו שזה יהיה בית קברות. אמרו לאחי, מה אתה הולך לגלילות, שם פקקים ותחנת דלק, אף אחד לא יגיע, ולא רצו, והיה לנו גיהנום, אנחנו לקחנו את המקום מתנובה, שהיה שם באמת גיהנום, ו4 שנים של עבודה קשה, וכנגד כל הסיכויים, בנינו מקום מדהים, שבשנה הראשונה הביא מעל 2 מיליון, ועד היום ביקרו במקום הזה עשרות מיליוני צופים, והוא עד היום מחזיק, ובעקבות זה נפתח ראשון, ובאר שבע, ונתניה, וחדרה, ואשדוד, וזו הצלחה מטורפת, וזה דרך אגב, זה מה שמביא את הקהל בסוף, כי הם מחפשים מכזה בידור, רוצים לבוא, ליהנות, לא לבוא לקולנוע כמו פעם, נכנסת, ויצאת בחושך, הלכת הביתה. לא. וזה עשינו טוב, ואני חושב שזה מה שמחזיק את הקהל, עדיין מגיע לבתי הקולנוע. אז אני לוקחת אותך אחורה רגע, לראות איך כל זה התחיל, מאיפה בכלל הגעת להיות בקולנוע, בעלים של קולנוע. התחיל מדימונה, כילדים, אבי, אולי האיש קולנוע, היה קונדיטור, מרוקאי מסורתי, אמא שלי הייתה ממוצא אנגלי, נולדה בג'יברלטר, אבא שלי במרוקו, הגענו לארץ בשנות ה-60, באיזו מעברה קטנה, לא היה לנו כלום, וכל אחד היה לו חלומות, ליאון הכי חלם, אז הוא היה חשמלאי, ואני למדתי עם דודו דותן, העיף אותי מהבית ספר, מכל מיני סיבות, והלכתי לקולנוע בגיל 12-13, ושם התחלתי, כי אחי היה מקרין, והוא היה חשמלאי במקצוע, ודרך
הקולנוע בעצם, והיו מלא חלומות, הוא התגייס ב-64-5, אני החלפתי אותו כמקרין, ומשם התחלנו את הסיפורים שלנו. אבל אהבנו תמיד קולנוע. אני זוכר כשהתחלנו, הגענו בשיקון, אז קיבלנו, כמו בסלח שבתי, קיבלנו שיקון, 48 מטר, 7 נפשות, אז אבא שלי יצריף, ששם הוא אופה את העוגות וזה, אז היינו עושים בערב קולנוע פרטים, בזוקות, ליאון אחי בנה מכונה, סיפור ארוך. ואהבנו מאוד את הקולנוע, יש קבלות, ובדרך החלומות שהיו לנו, בסוף קנינו את הקולנוע בדימונה שבו עבדנו. את אותו קולנוע שבו הייתם מקרינים בילדות? קראו לו קולנוע אלעד דימונה על שם המשחטת ש... מאיך הבאתם, מאיפה היה כסף לקנות את ה... קודם כל, היינו חרוצים, 2, לקחנו מימון, אז הבנקים נתנו, כי הקולנוע היה בשיא, ולקחנו מלא סיכונים, ובשנות ה-70 החלטנו לפתוח גם חברה להפצת סרטים, והיינו חלוצים, בקטע של דימונאים מגיעים לתל אביב, היו שם 40-50 אשכנזים, אתה יודע, מהאליטה של המדינה, שהם היו מפיצים, ואנחנו החלטנו להיכנס לזה גם בתי קולנוע וגם הפצה, והתחלנו בהתחלה עם הודים וטורקים וכל מיני דברים קטנים, סרטי אקשן עם ברוסלי וואן דאם. שמה, שאתה היית בוחר אותם מכל העולם? כן, היינו נוסעים לפסטיבלים, מילאנו, כאן, טורונטו, ב-FM, בסנטה מוניקה, ולאט לאט החלטנו יום אחד לקחת סיכון, וקנינו סרט סופרמן, $150,000, את החלק הראשון והשני עם כריסטופר ריב, שזה היה סיכון מטורף, זה היה סכום, זה היה ב-76. $150,000 היית קונה חצי דימונה אז. אבל אמרנו, טוב, אנחנו רוצים לעלות לליגה של הגדולים, היינו אז בלירות, אז עברנו מההצלחה לדולרים, ובקיצור, לקחנו מלא סיכונים. מה היה עם הסופרמן הזה? הצלחתם? הצלחנו מאוד, הסרט היה ארוך, 2:20, ורצינו לעשות 4 הצגות ביום, ולא הרשו לנו. קולנוע תל אביב היה 2,000 מקום, והם אמרו, לא, אם הוא מעל 2 רק 2. אז אני ואחי ישבנו במוביולה, בחדר עריכה, והורדנו 24 דקות מהסרט. ידעו על זה? בהוליווד ידעו שהורדתם... לא ידעו, היום זה לא היה עובד, עם כל הכבוד, זה היה 78. אז הקהל הישראלי עד היום לא יודע מי היה סופרמן. לא ידעו, רק מה, נתתי להם לקבל אותו מהר, כי מה קרה? עד שהוא נהיה סופרמן, הוא היה בכוכבים, ועד שהוא ירד למטה, לקח לו זמן. אני הורדתי אותו מיד, וזה היה סיפור הצלחה מטורף. זה סיפור לפנתיאון, אני לא בטוחה שמישהו יודע. ומשם עלינו ליגה, באמת, עלינו לליגה של הגדולים, והתחלנו, אנחנו היינו בין הראשונים שהמציאו את הוידאו בארץ, הייתה לנו חברת הפצה הכי גדולה בארץ לסרטי וידאו, עם יורם גלובוס ומנחם גולן, ואחר כך עברנו ל-DVD, הקמנו את המעבדות של DVD, ולאט לאט התחלנו לקנות את ההיסטוריה של הקולנוע הישראלי, רכשנו את כל ההיסטוריה של פעם, וחידשנו אותה, עשינו חידושים בשביל שהדור הצעיר של היום, ידעו מי היה קישון, טופול, מנחם גולן, יהודה ברקן, זאב רבע, שייקה אופיר, אז חידשנו את כל הסרטים, יש לנו ספרי היום של 700-800 סרטים, כולל ערוצים בהוט, יס, סלקום, פרטנר ופרי טי-וי, שידעו כל הצעירים של היום, שידעו מה היה פעם בקולנוע, בשנות ה-50, 60, 70, 80, 90, זה מאהבה. אז תכף נדבר על הדבר הזה של להיות בעלים של התוכן, ולהיות גם מפיק של סרטים, אבל אתה יודע, זה מראה לי את הדרך שלך, כי כל פעם היית בתעשייה די נעלמה ונכחדה. והלכנו למקום אחר. והלכתם למקום אחר. קדימה, איך אתה עושה את זה? כאילו, פתאום להבין שהווידאו מת ויש DVD, וה-DVD מת ויש סטרימינג. אבל הילה, אתה חי, אנחנו נסענו המון, מלא, ונפגשנו עם נשיא קולומביה, ועם נשיא וורנר, ועם זה, ותמיד היינו בהרצאות, ושמענו שזה מה שהולך להיות, וזה, ותמיד אמרנו, אני ואחי, בוא נהיה ראשונים. ובוא נשכח, היינו הבעלים של בלוקבאסטר, טאור רקורד, כל זה נעלם, היה לנו 500 מכונות אוטומטיות ברחבי הארץ, הכל חוסל, אני צודקת בשאלה, אבל עשינו דברים ותמיד ראינו קדימה, כמו שהיום אנחנו רואים קדימה שצריכים לעשות קומדיות לצעירים, כי הקהל שלנו היום הוא קהל צעיר, אני לא מזלזל במבוגרים, זה יש להם שלישי בשלייקס ב10 שקלים, אבל עדיין אנחנו חיים את היום-יום וגם רואים קדימה. אני עובד היום על 28-29 סרטים שיהיו בקיץ, כמו קופה ראשית, וכמו גבעת חלפון גרסה חדשה, וכמו גולדסטאר שעשינו סרט אחד, ועכשיו עושים המשך, ושולי בטח 3 יהיה. אנחנו תמיד רואים קדימה דברים, כי אם את לא רואה קדימה את נעלמת, והטכנולוגיות תורגות אותנו. זה דרך אגב, זה מה שהיה עם המוזיקה, כשקנינו את עד ארצי, ואת NMC ב-2002 ו-2004, זה עם הסקנה שמגיע לה באמת קומפלימנטים, כי המוזיקה זה העסק הכי גדול של המשפחה,
אותו דבר, אז היה קטסטרופה, הכל היה פיראטי, כולם שדדו את המוזיקה, ראו, ולא ראו כסף במוזיקה. והיום העסק הכי גדול בעולם התרבות, הכי גדול בארץ ובעולם, זה המוזיקה. כי הפלטפורמות ניצחו. יש את ספוטיפיי, ויש את גוגל מיוזיק, ויש את אפל, ושם הכסף של בעלי הזכויות, שמה שפעם לא היה, פעם הוצא את התקליט וזהו, נגמר הסיפור, והעתיקו אותך מפה ומשם. וזה ראייה נכונה לטווח ארוך. וזה מה שאנחנו עושים, ובסוף, כמו שאמרתי בהתחלה, כסף. עכשיו, אם הבנקים מאמינים, ואת היית שמה, מאמינים בך, ואתה עומד בהתחייבויות, כי קישון לימד אותי דבר אחד, בשביל לקבל כסף מבנקים, אתה צריך להיות חבר שלי לך, אבל בשביל להחזיר, אתה צריך כסף. אני מקווה שאצלי גם בשביל זה אתה צריך יהיה לך כסף. זה מה שעשינו, אבל זה נכון. בסוף צריך לעמוד בהתחייבויות. וזה עשינו במשך שנים והתחייבנו, באמת על סכומים מטורפים, אבל תמיד, גם אני, גם אחי ליאון, וגם הסקנה, מה שמתחייבים, מכבדים. אם זה כתוב או לא כתוב, זה לא משנה. אני חושב שעשינו עבודה לא רעה בעולם התרבות. זה, למי שלא יודע, הסקנה זה השם של אשתו היפהפייה, של אדרי, שעושה עסקים לא פחות טובים ממנו. הרבה יותר טובים. הרבה יותר טובים. כן. תגיד, אז היום בעצם, אתם באמת חולשים על כל השרשרת. יש משהו בלהיות מזה שמפיץ, מפיק, וגם זה שמקרין בסוף בטח, זה הכל. לא, אנחנו בעצם, מההתחלה, כותבים את מה שכותבים, מפיקים, אני עובד דרך אגב מכל המפיקים, אני לא לבד, אני מכבד את כולם. ועוזר לכולם, מי שאני יכול להשקיע, אין לי בעיה, אני משקיע, ואני עושה את זה באהבה, ולא רק בקומדיות דרך אגב, אני משקיע בסרטים כמו הערת שוליים, בופור, אביב אהובתי, סרטים גדולים עשינו, זה היה גם משפט לרשות התחרות. כן, לא, בלי קשר, אני באמת, אני בתעשייה, כולם יודעים, כי בסוף אני לא רוצה שיגידו, אדרי לקח את כולנו. אתה רוצה שסינמה סיטי תהיה הכי טובה שיש. יש 30 מסכים, יש מקום לכולם. ולכן את נמצאת בקטע של ההפקה, ואחר כך הפצה, ואחר כך את הולכת לערוצים שלך. יש לך ערוצים שאת צריכה, הרי לא מספיק נשק, צריך תחמושת, או תחמושת, נשק. את צריכה את הכל ביחד, כי אם את צריכה להיות תלויה בחסדי שמיים, זה לא עובד. עכשיו, שיש לך את כל זה, ומפרגנת לכולם, אז זה עובד, וזאת ההוכחה. אין לנו בעיה, אנחנו מתחילים סרט מהיסוד, עד שהוא מגיע לכל הפלטפורמות, כולל חול, אם זה בסדר, היום המצב שלנו לא מעודד, אבל גם חול אנחנו חזקים מאוד. אז עשינו סדרה שעת נעילה, שהייתה הצלחה מטורפת עם כאן 11, נמכרה ל-HBO לכל העולם. ועשינו מלא דברים, מהערת שוליים הייתה הצלחה מטורפת, ואת ביקור התזמון, עשו דברים טובים. זאת אומרת, הקולנוע הישראלי והסדרות גם במצב מצוין, חוץ מהשנתיים האחרונות, שאנחנו צריכים לעבור אותם, ואני מקווה שזה כן יעבור. כן, ממש הרגשתם בשנתיים האחרונות שקשה למכור תוכן ישראלי, וקשה להגיע. לא מדברת רק שלא יבחרו אותנו בפרסים. לא, זה לא מדאיג, זה פחות, פרסים פחות מדאיגים. אבל כן, אבל באלגנטיות, כי אנחנו שחר לא אוהבים אותנו, זה עבודה של עשרות שנים, ולא רוצים לפגוע בנו. אז הם באלגנטיות אומרים, תשמע, תחכה קצת, נראה, בוא נזה, אבל המון סדרות שהפקנו, כמו תחריר ופטריק וחוליגנים ומגרש רוסים, זה השקעות, גם השקענו כסף בסדרות, כי אמרנו קולנוע זה בסדר, אבל בואו נעשה גם ביטחונות, שזה סדרות, וגם שם אכלנו אותה, כי לא ידענו שיגיע 7 לאוקטובר, וברגע שהגיע, אז יש הקפאה מצד חול, ובינתיים בסדר, אנחנו לא נבלים מזה, אני מאמין ששנה, שנתיים אנחנו נחזור למה שהיינו, אין לי ספק. אבל תמיד, והשאלה הייתה נכונה, צריכים לראות קדימה מה יהיה. אני רואה שאתה גם משלב מאוד בין המדיומים של המסורתיים שלך, שזה הקולנוע, לבין הטלוויזיה והנושא של סדרות, גם לקחת סדרות ולהפוך אותם לסרטים, גם להיות בתוך... עכשיו עשינו את זה במזח, אני עושה עכשיו את זה בגבעת חלפון, עכשיו אני עושה עם קשת, אני עושה סרט וגם סדרה, אבל קודם כל הסרט יהיה, ועשינו גם משהו עם יס, הפנתרים השחורים, גם כסרט וסדרה. אנחנו משתדלים, תראי, בסוף צריכים להביא כסף. אז כשאין כסף בחול, אז מחפשים פתרונות. אז עם הטלוויזיות והקולנוע, שאנחנו תומכים בו, את הקולנוע אני עושה באהבה גדולה, וזה נמצא בדמי, אני לא יכול לוותר על הקולנוע. אני נלחם עם כולם שהקולנוע יישאר חי ובועט, אי אפשר לוותר עליו. ואני נציג של העם הזה בשביל לעשות קולנוע ישראלי, כי זה מה שהעם שלנו אוהב. וכשעושים דברים טובים, עשינו סרט על השואה, אדיר מילר, הטבעת, הוא הביא 500,000 צופים, 500,000, אתה יודע מה זה להביא לארץ, מדינה קטנה, על שואה, אבל מה, הוא עשה אותו טוב, אדיר הוא איש מדהים, והוא גם שחקן טוב, ונכתב טוב, ביים טוב,
אבל בסוף, כשאתה עושה עבודה טובה, אז הקהל בא לבתי קולנוע, וזה בנפשי. איך אתה מקבל החלטה אם להיכנס לסרט או לא? יש המון סיכון בזה. תראי, אני לא יודעת, אמרתי לך, בגיל 12 העיפו אותי מהבית ספר, אז אני לא אוהב לקרוא, גם יש לי הפרעות קשב, לא חשוב, אני קישון לימד אותי דבר אחד, אומר, אדרי, עזוב קריאות, לא צריך. אתה תשב עם הבמאי, תשב עם הכותב, 5-10 דקות, תבין ממנו מה הוא רוצה, על מה מדובר. אם זה נתפס בבטן, תמשיך. אם לא, באליגנטיות, תגיד לו, תן לי לחשוב ואל תחזור. וזה מה שאני... אז הכל מאינטואיציה? כן, בגדול כן, יש לי צוות. אז תראי, עם אדיר על השואה, היה לי בעיה, אני אעשה סרט על שואה, סרט יקר, סרט של $2 מיליון. אז אני אומר לו, אדיר, תשמע, כן, הוא אומר, אבל זה לא רק שואה, זה מצחיק. בסוף גם צריך אמון וצריך גם חזון. לדעת שזה לא יהיה רק זה, יהיה גם זה, גם זה, גם זה, ובסוף האמונה תמיד מנצחת, אבל אי אפשר לעשות רק לשחרר את שולי או הילולה. יש סרטים שחשבת שהם יהיו הצלחה גדולה, והם בסוף... כמעט ולא, היה לי סרט אחד, ואני לא רוצה להשוויץ, אבל היה לי סרט אחד שהתאכזבתי, מהרוב לא, כי ידעתי מראש, ברגע שראיתי את הרב-קט, ידעתי את גורלי, זה היה מטאליק בלוז. עם קושניר ואיבגי, זה היה סרט נחמד, שהייתה אכזבה גדולה מאוד, כי הסרט היה עשוי טוב, והוא היה כישלון גדול. אבל והפתעות לטובה? היה מלא, הטבעת לא ידעתי שעשה $500,000, או הערת שוליים. סרט איכותי, הלכנו למקומות, היינו בהוליווד, באוסקר, או בופור, זה היה הצלחות מטורפות. תגיד, אוסקר עוד אין לך, אה? לא, עדיין לא, היינו שמה, ועם הטוקסידו ועם תמונות ועם שטיח אדום, ופגשנו את אריסון פורד, ואת כולם פגשנו, אבל בסדר, זה החלום. זה החלום? שאלו אותי מה החלום, אדרי, הכל עשית, אמרתי, טוב, אני אעביר רק את הפרס, ואני אעביר את המושכות, אבל אני מאמין שזה יהיה. עוד מעט לא יהיו לנו תירוצים, לא אוהבים אותנו, מלחמות, אנחנו במזרח תיכון חדש, אז אולי נביא גם אוסקר, גם באירוויזיון ננצח. אין לי ספק, אני מאמין שאני אעשה את זה, או אני או מישהו, לא חשוב, העיקר שצריכים להביא אוסקר ישראלי, ואני מאמין שזה יהיה. צריך לעשות את הסרט הנכון, כי יש תחרות לא קטנה, וצריכים להביא, בהערת שוליים כמעט הבאנו. אם לא היה סרט הפרסי ופוליטיקות, אנחנו היינו באים עם הפרס. אבל בסדר, האמונה מחזיקה אותנו גם להמשיך לעבוד ולתמוך ולהאמין. אבל פרס ישראל כבר קיבלת, אז לפחות פה הכירו במה אתה מביא לתוך התעשייה הזאת. ראו את התרומה שלי לחברה ולמדינה. אני ואחי לא אנשים של כסף, באמת, אמיתי, אנחנו רוצים לעשות טוב לעם ישראל ולדורות הבאים, זה היה חשוב לנו, בגלל זה הלכתי חזק מאוד על הקולנוע של פעם, והסקנה הלכה על מוזיקה, יש לנו את כל ההיסטוריה של המוזיקה, מה שהיה לעד ארצי ו-NMC, וזה חשוב מאוד, כי בסופו של דבר, קישון אמר לי, אדרי, כסף זה רק ניירות, והכל עובר בירושות. אבל מה שאתה עושה, זה הדבר הכי טוב, זה המורשת הכי חזקה של משפחת אדרי. תגיד, אתה יודע, הרבה אנשים באים לכאן ואומרים, השנים האחרונות לא היה בהם שגרה, היה קורונה, היה מלחמה, וברור שזה משפיע על כל אחד, אבל אצלכם, גם הנתונים של דן אנד ברדסטריט מראים, וגם המציאות, שהענף הראשון שנפגע בכל אחד מהדברים האלה, זה אתם, הקולנוע, איך מנהלים את זה? איך מנהלים בקורונה, במלחמה? גיהנום, באמת גיהנום, ורק אמונה והתמדה מנצחת, באמת, אמיתי. אנחנו סגרנו 16 חודש את הבתי קולנוע. 16 חודש, זה הקורונה. וההשקעות שלנו זה השקעות של מאות מיליונים, מאות. עכשיו, הפסקנו באמצע 7 הפקות, היינו צריכים לעשות זרים מושלמים, הפסקנו באמצע. תמונת ניצחון של אבי נשר, הפסקנו באמצע. זה גיהנום, להפסיק סרט באמצע ולחזור אחרי תקופה, זה גיהנום, זה הפסדים שהמדינה עזרה מה שיכלה לעזור, לא התלוננו, והיינו אופטימיים מאוד, אבל קשה, כי הנה עכשיו בא 7 לאוקטובר. מה, פתאום הפסקנו, יצאנו עם סרט למחרת, אין כלום. איראן בא, אין כלום. כל הזמן הפתעות והפתעות, ומכה אחרי מכה, ומכה אחרי מכה. ואנשים בחו"ל, הייתי עכשיו במדריד, כולם אומרים לי, איך אתם מחזיקים מעמד? אנחנו בקושי פה מחזיקים ואין כלום. איך אתם במדינה? אמרתי, אנחנו יש לנו את בורא עולם. ויש לנו את הסקנה. כן, אבל כנראה יש עוד משהו בתוך ההצלחה הזאת. האמונה, לא קל, האמת שלא קל, אבל אני באופי, אני מאוד אופטימי, תמיד. גם בתקופות, כולם היו אומרים, מה זה אדרי, הכל סגור, בקורונה הייתי הולך כל יום לים.
הייתי אומר, אל תדאגו, יהיה בסדר, עכשיו אנחנו נחים, קיבלנו חופשה ללא תשלום, אבל נחזור בגדול, וזה מה שקרה. בתקופת המלחמה ככה שהיו, כבר לא הרגע הראשון, אבל כשהיו אזעקות וזה, ראית אנשים באים? כמעט ולא, אבל פתחנו. רצינו לחזור לשגרה, ואמרנו נלחם, והבאנו, והיו אולמות, תאמין לי, אנשים אומרים, אדרי, הייתי אתמול אצלך בקולנוע. הייתי אני, אשתי ועוד זוג. תגיד לי, אתה לא מפסיד? אמרתי, כן, אבל אני חייב להמשיך. אנשים פגשו אותי בים, בפארק, אבל לא הייתה ברירה. אמרנו, לא, נלחם ונמשיך, כי אין ברירה. אי אפשר לעצור. אי אפשר לעצור. העסק חייב לפעול. זה מה שאמרתי, יש לנו מרכז בידור, יש מסעדות, יש בתי קפה, יש גלידריות. אי אפשר, אנחנו צריכים להילחם ולהאמין שזה יסתדר. ואני עדיין אופטימי מאוד שאנחנו הולכים לקראת מזרח תיכון חדש. הזכרת את הסרט תמונת ניצחון שנעשה למירה בן ארי. נכון. שבנה דני בן ארי הוא שותף יקר שלי, ואני יודעת מה זה עשה למשפחה, מדהים. אבל גם מה זה עשה לכל המסביב, לכל האנשים שראו את זה, ופתאום שמעו את סיפור הגבורה הזה, הכל כך מדהים. שלא ידעו. של מירה בן ארי, שאף אחד לא ידע ולא הכיר מהקרב על ניצנים. וזה חלק מהשליחות שלך להביא דרך ההפקות האלה. אבל דרך הקולנוע, או דרך הטלוויזיה גם, בגלל זה אני גם אוהב סרטי דוקו. את מביאה את הסיפור הכי מרגש שיש, שהרבה אנשים לא ידעו. על אמא של דני, אנשים לא ידעו. ואנשים, מה זה התרגשו מהסרט, אפילו בחול, הוא נמכר לנטפליקס, ולהרבה מדינות בעולם. ואמרו לנו, אדרי, אמרם סרט ישראלי, אבל כל כך מרגש, כל כך עשוי טוב. אבי נשר הוא באמת במאי טוב. ודני, מה זה, אני זוכר בפרמיירה, היו שם דמעות. זה היופי של הקולנוע, לספר את הסיפורים דרך המסך הגדול. זה באמת התמצית של היופי של הקולנוע. נכון. גם לרגש את הקהל וגם לספר את ההיסטוריה. וזאת העבודה שלנו, לעשות את הכי טוב שיש. ואתה חושב שלהמשיך ולהפיק סרטים קדימה, תמשיך להיות החלטה כלכלית נכונה בישראל 25, 26? בסוף, אתה יודע מה, כשהסקנה קנתה את הפסטיגל, אז אמרו לי, מה קניתם את הפסטיגל? זה מותג פסה. אז אמרתי, לא, זה תלוי אם היא תביא את עומר אדם, ותביא את כל הכוכבים, ותעשה עבודה טובה, ויש לה מפיק מדהים, וצוות טוב, אז הפסטיגל ימשיך עוד 100 שנה, ואם לא, אז לא. וזה אותו דבר הקולנוע. אם אנחנו נמשיך להמציא את עצמנו כל הזמן עם קומדיות, ועם סרטים טובים, אז אני חושב שאפשר להחזיק את הקהל, ולהחזיר אותו, והקהל מגיע, אנחנו עושים המון מבצעים, יש לנו עם המדינה את שלישי בשלייקס, יש לנו פעמיים בשנה קולנוע כללי ב10 שקלים, יש לנו את יום הקולנוע הישראלי, שאנחנו מפרגנים בפריפריות במיוחד ב10 שקלים, שזה מביא 100,000 כל פעם, ויש לנו מלא מבצעים שאנחנו עושים, אנחנו עושים הכל להביא קהל בחזרה, זה קשה, אני לא אומר שקל, כי יש היום מלא אופציות, אבל אין לנו ברירה, אין לנו אופציה אחרת. תגיד, ההחלטה, הזכרת פריפריה כמה פעמים, וברור שאתה גם מגיע מהרקע הזה, ומהרבה דאגה גם למקום הזה. זה החלטות שהן עסקיות, או שהן באות גם עם איזשהו רגש של לפתח את הפריפריה? היה גם קצת ביקורת על הפסטיגל, כן הולך לפריפריה, לא. כן, אבל כי צריך כל הזמן למצוא את הדרך לאזן. הגענו למסקנה בפסטיגל האחרון, שחייבים לעשות משהו ענק, בשביל שהמותג יישמר, כמו שדיברנו. כן. והסקנה הבוסית החליטה עם הצוות שלה לעשות משהו הרבה יותר יקר, אבל זה דורש רק מקום אחד וגדול. כי מה הבעיה, עם כל הכבוד, ואני אוהב את הפריפריה, עובדה שלי היום בנה בבאר שבע עם משפחת דימלי, פרויקט של 100 מיליונים שאתם מימנתם. וחיפה וירושלים. אבל זה לא מקומות לעשות את מה שחשבו לעשות, ואי אפשר לעשות חלטורות. ואז אמרו, אנחנו נשקיע הרבה יותר השנה, ונעשה את הכי טוב שיש, כמו בברודווי או כמו שעושים בווגאס, להגיד לקהל, בואו תיסעו יום בילוי. הרי מה זה תל אביב חיפה? זה שעה נסיעה. יש רכבות, יש מכוניות פרטיות. היום אין אחד שאין לו מכונית במדינה הזאת, או רכבת. ואפשר לעשות יום כיף, ולראות את הדבר הכי טוב שיש, במקום הכי גדול, והכי מדהים, וזה האקספו. ולכן, אז כן, אמרנו, לא בגלל חס וחלילה, יש לנו אהבה גדולה לפריפריות, אנחנו את כל הסרטים, דבר ראשון מציגים בפריפריות, ועובדה שמה שאמרתי, שלישי בשלייקס ויום הקולנוע, זה הכל לפריפריות, כי אני יודע שמה כמה זה חשוב לנו, לתת שם את המקסימום.
אז בדבר אחד מסוים, שיבואו ויעשו יום כיף, לא יקרה כלום, באמת. ואין לנו, זה לא שאנחנו באים, רגע, אנחנו שכחנו אתכם. איזה שאלה, מה פתאום? אני חשוב שתגיד את זה ושישמעו כמה אתם איזה שאלה, אני פעמיים בחודש של חברי בני ביטון בדימונה, תשאלי אותו, אני אוכל אצל צהריים בבית, במשרד, אנחנו בני בית בדרום, או אצל רוביק. עבודה מדהימה בדימונה. לא, גם אצל רוביק, אנחנו מבקרים המון, אנחנו אוהבים את המקומות האלה. אין לנו סיבה לא לעשות את זה, רק לעשות, כמו ששאלת ואמרת, בחוכמה זה לראות קדימה. ולראות קדימה זה לתקן. אתה רואה את מה היה, באו בטענות, לא היה מספיק טוב, לא מספיק גדול, אז אתה רוצה לעשות, אבל יש לך דברים שאתה לא יכול לעשות במקומות אחרים, אתה חייב אולמות ענקיים, וזה רק אצלהם, רק באקספו היה, ולא הייתה ברירה, וזאת, אני חושב, את ההחלטה נכונה, ואני בטוח שזה יהיה להיט גדול, ואני רואה במחירת כרטיסים, אנחנו בימים ספורים מאות אלפי כרטיסים. אני בטוחה, זה גם בא בטיימינג טוב. לא, זה עבודה שלנו. תגיד, בכל אחת מהחברות שלי, השאיפה שלי, איך אני מתפתחת לחול, איך אני הופכת להיות יותר גלובלית. ולמרות שאנחנו הפכנו לשוק מעניין בישראל, כבר 10 מיליון, וכמו שאמרת, פתאום מוכרים 1.5 מיליון כרטיסים לסרט ספציפי, עדיין, אני בטוחה שהחלום הוא איך לוקחים כל דבר כזה להצלחה בינלאומית. תראי, זה נכון, אבל חול זה כסף, אני אין לי ספק, אבל בסוף, אני צריך לדאוג, אני בתור איש קולנוע, אני צריך לדאוג לעם שלי. והעם שלי, הוא רוצה קומדיות טובות, הוא רוצה את הטבעת, הוא רוצה את הערת שוליים, הוא רוצה את ישמח חתני, הוא רוצה את אביב אהובתי, ולא בטוח שהדברים האלה בחול. מתאימים. לא. אני לא אלך לעשות סרט נגד הצבא, או פלסטינאים כובשים אותנו, זה לא אצלי, זה לא יהיה אצלי, וזה לא יהיה אצל אחי ליאון. אני רוצה לעשות טוב לעם שלי, אני צריך לשמור על חיילי צה"ל, על המדינה שלנו, אני עושה את המקסימום שאפשר, וחול זה בסדר, אבל לא בכל מחיר. ולכן, גם היום הם מסתכלים עלינו בזוויות אחרות. אם את לא עושה משהו נגד הזה, ונגד החיילים, ונגד הזה, ואין פלסטינאים בסרט, אז את לא מתקבלת עכשיו במיוחד לפסטיבלים. אז לא נהיה בפסטיבל. אני, זה ששולי הביא לבתי קולנוע 1.5 מיליון צופים, תאמין לי, זה הענה הכי גדולה שלי בעולם. אני לא מעניין אותי, פסטיבל כאן וזה, בסדר, לא יהיה, אז יהיה בעוד 2-3 במשהו אחר. לא חייבים לעשות טוב מה של העם שלנו, כי בשביל זה ההורים שלנו נלחמו, והביאו אותנו לפני 50, 60, 70 שנה. לא סתם אתה זוכה לכינוי מר קולנוע ישראל. לא, אין לי ברירה, כי אני עושה את זה מאהבה גדולה, וכולם יודעים את זה, אני לא אשנה את דעתי, תנו לי הוליווד, והציעו לי, בוא אדרי, תעשה את זה, נלך לבורסות. אמרתי, תעזבו אותי בתל אביב, תנו לי את הסקנה, תנו לי את המשפחה שלי האהובה, תנו לי את החברים שלי, תנו לי את הים, תודה לבורא עולם. אין לי טענות, אני כל בוקר קם ומודה לו. טוב, אדרי, עכשיו אני יכולה, אני מאמינה עכשיו בקולנוע הישראלי. אני שומעת אותך ואומרת, הוא כאן להישאר. חייבים, מאמי, יש לנו עתיד גדול, ואני מאמין בעם שלי, ואני בטוח שאנחנו, כמו שאמרתי, נלך למזרח תיכון, בכל המובן, לא רק בקולנוע, בכל התרבות, יש פה, באמת, גם זמרים שמסוגרים אולמות, וגם תיאטרון שהוא גם נלחם, כמו שאמרת, יש מלחמות, פוגע בהם קשות, אבל עדיין יש לנו עולם תרבות מלא, ובאמת, יש לנו פה אנשים מדהימים, וגם מוכשרים. באמת, יש לנו אנשים פה במאים, תסריטאים, הכי מוכשרים שיש בעולם, ולכן מגיע לנו את כל הכבוד, ושאפו גדול לעם ישראל. אז נעבור לשאלון המהיר של דן אנד ברדסטריט. אז שאלה הראשונה, ההחלטה שאתה הכי גאה בה. הכי גורלית הייתה סופרמן. היא עשתה את השינוי המרכזי? היא עשתה את השינוי, הלכנו למקום אחר. תראי, גם... אבל זה היה אימור, לקחתם המון כסף. גם הסינמה סיטי זה היה מטורף. וגם ללכת להסכם מוזיקה, לקנות את דרצי ואת NMC היה מטורף לגמרי. אבל בסוף, אם לא הייתה התחלה, לא היה אמצע ולא היה סוף. מדהים, אז סופרמן, יש לך כזה את הסמל שלו בבית, יש לי תמונה. וקריפטונייט, תיזהר מהקריפטונייט שלו. פגשתי אותו בפרמיירה בלונדון. כן. כן, איש מדהים, חבל שקרה מה שקרה. ההחלטה שאתה הכי מתחרט עליה? וואה, קשה לי. קשה? יש הרבה או שאין כאלה? לא, יש מלא, אבל מה זה לא, אני ממשיך הלאה. גם אם עשיתי טעויות, אני יודע להמשיך הלאה.
זה ממש חשוב. אני מאמר, אני באופי שלי מאמר, אז אני יודע ללכת קדימה, אין לי ברירה, אין לי אופציה, ולכן אין לי, על שום דבר לא מצטער, אני מצטער שאחי ליאון לא איתי פה. טוב, זה לא בידינו. או ההורים שלי שיראו מה עשינו. זהו, זה יותר, אבל דברים אחרים, כסף, זה פחות מעניין אותי. גאווה גדולה למקום שממנו הגעת. החלטה שאתה יודע שאתה צריך לעשות, ואתה כל הזמן דוחה אותה. לסדר את הארון. החלטה... אין לך, מה שאתה צריך, אתה מקבל החלטות. זה גמבלר, אתה אומר, אין... כן, תלכו פה, מה זה משנה? זה אותו דבר, יאללה, תתקדמו. מתוך כל ההחלטות, ההחלטה ששינתה לך את החיים? אז זהו, המוזיקה. עד ארצי ו-NMC, וזה מעניין. תודה לסקנה, כי היא דחפה אותי לזה, זו החלטה קשה, הרבה מאוד כסף, החלטה של המון, באמת, עשרות מיליונים, אבל הייתה ההחלטה הכי נכונה, כי ללכת למוזיקה, לאיש קולנוע, והיא דחפה אותנו, ועל זה שפו גדול. עם מי אתה מתייעץ שאתה צריך לקבל החלטה טובה? מי הבן אדם הראשון? תלוי, תראה, אם זה היה קולנוע, זה היה אחי, היינו מתייעצים ביחד. ואם זה מוזיקה ופסטיגלים, וכל מה שקשור להופעות וזה, זה היא. אבל קולנוע זה אני וליאון אחי. תראה, גם הסינמה סיטי הייתה החלטה מטורפת. כן. כי אם זה היינו נכשלים, אני לא רוצה לחשוב, אני לא אגיד לך כמה השקענו שם. וגם זה היה מוריד אותנו לכיוון אחר, אבל זה שינה את פני הקולנוע במדינת ישראל, הסינמה סיטי. מה הרגל הכי מוזר שלך לפני פגישה, החלטה חשובה? לא, אני זורם. אתה זורם, אני עושה ספורט, רגע, אני עושה ספורט, ואז אני בא מוכן, כי יש לי את ההפרעות קשב, אז הספורט מוריד, ואז אני בא מוכן, אבל אני אף פעם לא עושה הכנות, דרך אגב. באמת, אני לא בן אדם של הכנות, אתה בא, לא. אני הולך ספונטני. אמא שלי אמרה, כשאתה אומר את האמת, אתה לא שוכח כלום. אז אני את הכל, אני לא מבין ניירות אפילו. ואחרי, אתה עושה את הספורט לפני ההחלטות ובבוקר, אבל אחרי שהיה לך כזה יום מטורף, ועכשיו אתה צריך להירגע. יש לי חתונות. חתונות ואירועים. אין רגע דל. חתונות, אירועים ופרמיירות, אין לי בחיי. יותר מדי חברים, יותר מדי אנשים אוהבים אותך. אני משתדל, את יודעת את זה, אני משתדל, אני יודע, אבל אני כל הזמן, האמת, כל הזמן מוזמן, או מזמין, או עסוק. לא נח לרגע. לא, אין לי מנוחות, אני גם לא בן אדם שיושן הרבה גם. 4, 5, 6 שעות מקסימום, ואני פעיל. אדרי, אז בתוך הלוז הזה, אני באמת מודה לך שהספקת לבוא ולהיות בפודקאסט הזה שלנו. שמחתי מאוד שאמרו שזאת את, בכלל הופתעתי. נכון, אתה רואה, כל אחד מאיתנו עושה כל מיני דברים מפתיעים. תודה, היה לי כיף גדול, באמת תודה. גם לי, תודה, אדרי. תודה, ושנמשיך לעשות טוב לעם ישראל. אמן, אמן. תודה.